שלום לכולם, כאן זה גיימינדוקס, ועכשיו אני אעשה לכם מדריך רדסטון על דלתות. כן, זה רק למתחילים במיינקראפט, מי שלא יודע איך מפעילים דלת בקלות יותר. אז קודם נתחיל, איך להכין את זה, שזה משטח כזה שעומדים עליו ואז הדלת נפתחת. מכינים את זה ככה, בקרפטינג טייבל שמו רק שתי סטון למעלה, והוא נוצר. הוא נראה ככה, כשאתם עומדים עליו הוא נלחץ. אוקיי, זה איירון דור, זה דלת ברזל. כמו שאתם רואים מכינים את זה ככה, בקרפטינג טייבל זה מה שיוצא, אל תשימו כאן איירון דור. וככה מכינים וודן דור, שזה מעץ, וזה מה שיוצא. ועוד משהו אחד, זומבי. אוקיי, קודם ככה. זה איירון דור, אני בא, הופה, פתח לי. כן, ואז שמים את זה גם פה, כאן זה לא יכול להיות זה, כאן, וזה נפתח לי, הופה, סגר. כי אני כבר זה, אז זה גם סוגר לבד. עכשיו אני רוצה לראות לכם את ה-wooden door, ויש גם pressure plate גם מעץ, אותו דבר, רק עצים כאלה. שמים את זה. אותו דבר, אבל משהו שונה אחד ב-wooden door, אל תשימו אף פעם את ה-pressure plate בחוץ, כי זומבים יבואו פשוט זה ייכנס, ככה, גם באיירון דור, וגם זומבים יכולים לפרוץ איירון דור. אוקיי, אני לא איירון דור, הוא וודן דור, הם יכולים לפרוץ את זה, פשוט שובר להם את זה, פשוט באים ככה, אז טק, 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 בום, נשבר, הם באים והורגים אותך. אז עדיף לעשות איירון דור, ממש כשאתם מתחילים את המשחק, פשוט תעשו איירון דור כדי שלא תמותו. זה טוב מפני הגנה מזומבים, ועוד. וזה היה מדריך קצרצר למתחילים במיינקראפט, איך להשתמש בדלתות, כאילו בפרשר פלייט, איך הוא עובד וזה. טוב, אז נתראה בפרק הבא של מדריכי רדסטון. יאללה ביי.